שלום רב וברוכים הבאים וברוכות הבאות לפינתנו מי הזיז את העורך שלי. זהו סרטון שבו אעמוד על ההבדלים בין העורך הישן למתיחת הפנים שעשינו עבור העורך החדש. הסרטון מיועד לעורכים מנוסים שראו בעבר איך נראה תהליך ואיך נראה עורך, ושצריכים שנייה אחת כיוון לגבי איפה נמצאים כל הדברים בתצוגה החדשה. אז לפנינו שני מסכים שמסתכלים על אותו הדבר. שימו לב שהתפריט השתנה, המבנה שלו והנראות שלו, בסדר, זה אחר כך, זה ממש פציפיקס. אני אכנס לתפריט All Workflows, כפי שאתם יכולים לראות צד שמאל עורך ישן, צד ימין עורך חדש. אז כמה מהשינויים במבנה התצוגה עצמו, חוץ מהפונטים והצבעים. הראשון שבהם זה הנושא של שפה. אז השפה מוגדרת תחת המשתמש, זאת אומרת שכל משתמש מגדיר לעצמו את השפה שבה הוא רוצה לראות את התצוגה. כשנכנס ל-Workflows, אז יש לי בעצם שתי תצוגות, אחת זה בתצוגה טבלאית, השנייה זה תצוגה שהיא יותר גריד, אז כרגע אנחנו מסתכלים על אותו הדבר. אם בעורך הישן הייתי צריך ללחוץ על העורך ואז להיכנס לעריכה שלו, הדבר הזה נראה בדיוק באותו אופן בעורך החדש. אני יכול להיכנס לעורך וללחוץ על Edit. Force Takeover, אין שום בעיה. יופי, אז נתחיל מהבייסיקס. איפה האדמיניסטרציה של העורך החדש? איפה אני מגדיר את השם, את התיאור, את הפריטים, את הליסטות ואת הסיפילדים שלי. אז כל זה, אני אסתיר כרגע את התפריט הזה שהוא לא רלוונטי, כל זה נמצא תחת תפריט 3 הנקודות ו-Workflow Settings. לשאלתנו, איפה נמצאים ה-Workflow Settings? בתפריט 3 הנקודות, תחת Workflow Settings או הגדרות מערכת, אני אמצא את כל מה שאני צריך, כל מה שיושב תחת ה-Workspace וכל מה שיושב תחת ה-Admin. בואו נראה מה יש לנו פה. שם, תיאור, מקת או products, יש לי את זה פה, הכל בתצורה של בועיות. במידה ואני רוצה להוסיף עוד פריטים, אז אני יכול, שימו לב שפה, אז אם אני מוסיף כמה וכמה פריטים, אז אני לא כל כך רואה את זה, אבל אם אני עכשיו הולך בתוך Next, אז אני יכול להוסיף פריטים בצורה פשוטה יותר. רגע. ולא רק זה, אני יכול גם לפלטר בשביל להציג את הפריטים שנבחרו עבור הסיפור הזה, ואם אני רוצה אני יכול להעיף את הפריטים, ושיטת העבודה הרבה יותר פשוטה, הנה הססמי קייבל שלי יורד, ובזה זה נגמר. תמונה אל מול תמונה. view template, מזכיר לכם לא לגעת בזה, נשאיר את זה כדיפולט, ושימו לב, פה מתחבים לי ה-C-פילדים, שהם סופר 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 חשובים למי שרוצה להזין C-פילדים לתהליך עצמו. אחר כך הליסטות, בדיוק כמו שיש לנו פה, החלפנו ביניהם מקום, ה-C-פילדים אפשר לצמצם אותם, ולעבור ישר לליסטות, אוקיי, באותו אופן, אני לוחץ על add items, אני יכול להוסיף מה שאני רוצה, אני יכול לעשות list management, הדברים הללו לא השתנו והם פשוט קיבלו איזושהי מתיחת פנים, רק בשביל לנהל את זה בצורה קצת יותר יפה. אחר כך, אחרי שסיימתי עם ה-list items, יש לי פה את הנושא שיושבים תחת admin, יש לי את הפרינט, שימו לב, הנה הפרינט שלי, הנה הדופליקייט שלי, הנה הנעילה שלי. יופי, הנה המחיקה שלי. אז הכל מופיע לי תחת ההגדרה הספציפית הזו פה. ואם אני אפתח את ה-Advanced, אז אני אקבל את שאר הדברים בקטגוריה, קצת שינינו מקום. יש לי את ה-Workflow Type, כן, שפה אני בוחר מתוך רשימה, ואני יכול כמובן גם פה לבחור מתוך רשימה. הכל עובד באותו אופן. קטגוריות, אותו כנ"ל. קבוצות, אותו כנ"ל. וטפסים אותו כנ"ל. Add to Homepage,
אותו כנ"ל, זאת אומרת כל מה שיש לי פה מופיע פה, האם אני עושה סטנדרט טיים, והאם אני צריך לחשב את זה פר שלב או פר כל ה-workflow, אז ההגדרות הללו כולן לא השתנו, הם רק שינו מקום או עודכנו במקום שלהם. אז לא לדאוג, כל מה שיש תחת Workspace ברמת האדמיניסטרציה, יחד עם ה-admin tab, נמצא עכשיו תחת תפריט ה-workflow settings בשלוש נקודות של התהליך עבודה עצמו. יפה, עוברים לדבר הבא. הדבר הבא שאני רוצה לדבר עליו זה ה-process designer שלנו. אז מה עשינו בעצם ב-process designer? ב-process designer הוספנו שתי תצוגות. תצוגה אחת כפי שאתם מכירים אותה היום, תצוגת השלבים, שלב, חץ, שלב, חץ, שפה בעצם מופיע באותו אופן, אבל הוספנו עוד תצוגה שנקראת תצוגת עץ. עכשיו תצוגת העץ אינה בהכרח באה לבטא את הסדר פעולות בסדר עוקב, במיוחד במצבים שבהם יש לי פיצולים. זה כן מאפשר לי איזשהו סדר, איזשהו סידור של שלבים לפי פרקים, וזה גם מאפשר לי איזושהי גישה מהירה יותר לשלבים שאני ארצה לערוך אותם. אז אני יכול לקחת את זה גם מהשלב הזה, ואז אני אקבל את כל מה שרלוונטי אליו. תכף אני אדבר על ההגדרות עצמן, ויש לי גם את האפשרות כמובן לשחק עם זה בצורה נעימה ונוחה, למרות שגם בעורך הישן יש לי אפשרות לשחק עם זה בצורה נעימה ונוחה. בואו נעבור על הדברים שהם קיימים בתוך השלב עצמו. אני אסתכל בכוונה על אותו שלב, פה נבחר את האנג'ן, וגם פה נבחר את האנג'ן, ואני אלך מלמעלה למטה. טייטל נשאר טייטל, description נשאר description, chapter נשאר chapter, האדיטור נשאר אדיטור, והמדיה נשארה מדיה. בגדול, השארנו את כל החלק הזה כמו שהוא, מה שעשינו זה לקחנו את כל תתי תפריטים ואמרנו שהגיע הזמן שאנחנו נעבוד בצורה של טאבים. אז אם פה יש לי enrichment שמדבר על פילדים וליסט אייטמס ולוקיישנים וטולס, גם פה יש לי enrichment שמדבר על לוקיישן, טולס ופילדים, בדיוק באותו אופן. flow control הפך לפרוסס. עכשיו, לא רק שעשינו שינויים בפלואו קונטרול, עשינו, טיפה הזזנו דברים. הפרוסס שלי עכשיו כולל את כל הדגלים, את הטריגרים הוצאנו בנפרד, כי הבנו שטריגרים הם עכשיו, צריך להתייחס אליהם בצורה יותר פורמלית, ולכן הם קיבלו טאב משל עצמם. אז תחת הפרוסס יש לי את הדגלים, first step, automatic, milestone ו-optional, action ERP code, אתם מכירים את זה מי שמתחבר למערכת ERP, זה המקום להסתכל בו. production entity, זאת אומרת שעכשיו במקום שיהיה לי production entity כשלב נפרד, אני יכול פשוט להגיד שהשלב הספציפי הזה הוא production entity, ואם אני מגדיר אותו, אז אני צריך להגיד מי הוא, או סוג, או ממש הישות הייצורית עצמה. עכשיו, איפה הטריגרים? טריגרים נמצאים תחת טריגרים. מה שעשינו זה ממש, עשינו טריגרים חדשים, עשינו תפריט חדש לטריגרים, הטריגרים נראים בדיוק אותו הדבר, כאשר אני יכול להוסיף כמה טריגרים שאני רוצה, המיקום שלהם הוא עדיין משנה בעצם את הביצוע שלהם, זאת אומרת ככל שהטריגר יותר גבוה ברשימה, מן הסתם הוא ירוץ קודם. לא נגענו בהגדרות של הטריגר עצמו, אם נסתכל על זה, יש לי את השם, יש לי את ה-event type, שזה, תיקנו קצת האנגלית, condition זה הדבר הכי קול, בין הדברים הכי קולים שהוספנו, זה היכולת שלי לעשות לוגיקות מורכבות, שהן מכילות גם and, גם if, וגם and או if. זאת אומרת, זה נדבר אחר כך, בהמשך, בהגדרות מתקדמות, אני יכול לייצר לוגיקה מורכבת שכוללת, בואו נראה אם יש לי פה משהו מעניין, שם לקוח equals checked נגיד, ואז אני יכול לעשות או את condition או את group. אם אני עושה את condition, אני צריך להגיד בין התנאים האם זה and או or, שזה בסדר.
מה שמופיע לי עכשיו בלוגיקות, בכל הלוגיקות ניסינו לשמור, שמרנו על חוקיות, זה נראה בדיוק אותו דבר, זה קודם כל נותן לי את השדות שיש בשלב הספציפי, ואז נותן לי את שאר הפילדים שיש לי בתהליך, מחולקים לפי שדות מלמעלה למטה. כמובן שהאופרטורים לא נגענו בהם, אבל פה שימו לב שיש לי אפשרות להוסיף קבוצה נוספת שם של לוגיקות. זאת אומרת, אני יכול לשים פה אור, ולהוסיף עוד קבוצה שבתוכה אני שם עוד תנאי, כן? אני עדיין הולך לפי איזושהי חוקיות כזו, אבל אני יכול פה לשים תנאי שהוא שונה מהתנאי העליון שלי, זאת אומרת שאנדים ואורים הם באים לידי ביטוי בתוך הסיפור הזה. אחר כך האקשנים שלי נשארו אותו דבר, אני פשוט בוחר את האקשן מרשימה, כבר אנחנו הפסקנו עם הפופ-אפים ועברנו יותר לתפריט מנוהל. מה שאני יכול לעשות, אני יכול כמובן להעתיק את זה, ואני יכול לקחת את הטריגר הספציפי הזה ולהדביק אותו בכל מקום אחר, בין אם זה בשלבים פה או בשלבים בתהליך אחר, אין שום בעיה עם זה. ממשיך עם הדוגמיות שלנו, אז יש לנו את הטריגרים, שהם קיבלו בעצם עכשיו תהליך נפרד. יש לנו את ה-list items, כן? בואו נעשה ככה, list items זה היכולת של להוסיף ליסטות לשלב, מזכיר לכם, זה קיים תחת enrichment, הזזנו את זה, שמנו את זה בצד, לא תחת ה-enrichment הקלאסי, אלא אמרנו, טוב, אם אתם רוצים להוסיף ליסטות לשלב, אז אתם יכולים לעשות את זה, ויכולות לעשות את זה, ופשוט זה מאפשר להציג את זה מפה. את ההצגה וההסתרה שמנו תחת לוגיקה, זאת אומרת שעכשיו יש לי חוקים של לוגיקות, הצגה והסתרה, וגם פה, כמו בכל מקום אחר, אני יכול להתייחס לקונדישנים. אותו דבר בדיוק עובד, כל הלוגיקות עובדות אותו דבר בדיוק בין כל התהליכים שלנו. דבר מעניין שהוספנו, זה אם אני כבר מסתכל על התהליך שלי בצורה ליניארית, אז איך אני אראה את הניתובים. אז מה שעשינו זה שינינו קצת את שיטת העבודה של הניתובים, זאת אומרת אין לי עכשיו איזשהו חץ שאני יכול להסתכל עליו ולראות בעיניים איפה הוא יוצא והוא נכנס, אלא אני עובד בצורה כזו שמכל שלב אני אומר לאן הולך החץ. אז יש לי exit route, לכל exit route אני יכול לשים לייבל, אני יכול להגיד לאיזה שלב הוא הולך ואני יכול להגדיר את הלוגיקה. זאת אומרת שאני צריך להגדיר exit route נוסף, אז אני פשוט אומר שזה הולך לכיוון אחר. שימו לב שכל סימון כזה, אם יש לי יותר מ-exit route אחד, אז הדבר הזה בא לידי ביטוי בתור איזשהו אייקון שאומר לי מי זה ומה זה ומה קורה. אם אני רוצה למחוק, אז כמובן שאני מוחק את זה ומחזיר את זה לקדמותו. סיימתי לדבר על העריכה של השלבים, נדבר טיפה על הפלואו. אז הפלואו, אם אני מסתכל על הפלואו, החוקיות תקפה, אם אני רוצה להוסיף שלב, אני יכול לעשות דאבל קליק, שימו לב, זה עובד, אם אני רוצה למחוק, אז אני אסמן אותו ואני אמחק אותו. אם אני מוחק יותר משלב אחד, או מחזיק יותר משלב אחד, זה בסדר, אני יכול להזיז אותם כמקשה אחת. דבר חשוב, זה הניווט. צד שמאל, מזכיר לכולם ולכולן, Ctrl Left Click, ואז אני יכול לזוז ממקום למקום. צד ימין, פשוט Right Click על העכבר, ואני זז. אני יכול לסדר את השלבים. אם אני רוצה להוסיף איזשהו חץ לאנשהו, שימו לב שעכשיו, אם אני רוצה להוסיף חץ, אני יכול להוסיף חץ למקום אחר, אבל המחיקה שלי היא כבר לא תהיה מתוך החץ עצמו, אנחנו בעצם ביטלנו את האפשרות הזו, אלא אני צריך להיכנס לפה, ללכת, שוב אני כזה במסך מפוצל, ללכת לראוטינג ולהעיף את מה שלא מקובל עליי. דברים נחמדים נוספים שהוספנו זה את המפה הזו שאומרת איפה אני נמצא בתהליך, השלב הראשון שלי מסומן במספר 1, אם אני ארצה לסדר את זה, יש לי אפשרות לעשות, אם הלכתי לאיבוד, אני לא יודע איפה אני, אז יש לי תמיד את המרכז אותי, זום אין, זום אאוט, מאוד דומה למה שקורה פה. אז אמרנו, אני יכול להוסיף את זה, אני יכול לעשות אוטו לייאאוט, זה מסדר את זה בצורה יותר נחמדה,
אם תרצו אתם מוזמנים לעשות את זה, יכול לסמן כמה שלבים ולהזיז אותם. זאת אומרת שלכל אחד מהם יש לי גם עכשיו איזושהי אפשרות של insert step או add branch. מה הכוונה? למה יש לי את זה פה? זה די מגניב. אם אני שלב אחרון ואני כותב פלוס, אומר לי בבקשה, ועוד פעם פלוס, בבקשה. אבל אם אני עומד על השלב ואני לוחץ פה על פלוס ואני יכול לעשות insert step, פשוט בצורה כזאת הוא יכניס לי אותו בין שני השלבים. ואם אני לוחץ על פלוס ואני אומר לו add a branch, אז הוא יוסיף לי שלב, שאני אתפוס אותו עוד שנייה אחת, שהוא מפוצל. זאת אומרת שמבחינתי התוספת של השלבים עכשיו מבוצעת בצורה הרבה יותר עניינית והרבה יותר נוחה. כנ"ל גם מחיקה, אבל זה לא משהו חדש, אבל אתה בטוח שצריך למחוק את שלושתם, הוא גם אומר לי מה למחוק. חידוש נוסף ומאוד מאוד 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 חשוב, זה מה שאנחנו רואים פה, וזה ה-undo שלנו. אז יש לי ממש אפשרות לעשות undoing ויש לי היסטוריה, ולא נורא אם משהו נמחק, Ctrl Z עובד פיקס. זה בגדול. בואו נראה אם שכחתי עוד משהו. אני יכול להוסיף פרקים עם הצבעים שלהם, אני יכול להוסיף שלבים לפרקים, אני יכול לגרור את זה, אני יכול להוסיף רפרנס שזה בעצם תהליך, אז אם אני מוסיף רפרנס ומחבר אליו משהו, נגיד ככה, אז אני פשוט צריך ברפרנס להגיד לאן זה הולך, וכשאני בוחר לאן זה הולך, עשינו גם קטע מעניין בתהליך כולו, שעכשיו אם אני רוצה לראות את כל הרפרנסים שלי בשביל שזה לא יפריע לי, אז שמנו אותו פה. זאת אומרת יש לי פה תפריט נפרד שאומר הנה כל הרפרנסים שלך, מה אתה רוצה לעשות איתם. ועכשיו לא רק שאני רואה מי הרפרנסים שלהם אני מכוון, אני יכול גם לראות האם מישהו מכוון לתהליך שלי. זאת אומרת יש לי את האינפורמציה הזו מול עיניי ואני תמיד יכול ללכת לכל התהליכים שהם קשורים למה שאני הולך למשוך. דבר נוסף שעשינו זה הפרדנו את המשתנים מפה, מהתפריט אדמין, פעם זה היה פה, היה לי manage variables, אז שמנו אותם פה. הנה כל ה-variables שלי. קטע המגניב הוא, בתוך ה-variables, השיטת עבודה היא אותה שיטת עבודה בדיוק, צריכים להתנסות בזה, אבל אנחנו אומרים איפה משתמשים בהם. ואז אני רואה איפה אני משתמש בכל משתנה בתהליך עצמו, שזה סופר קול, כי זה נותן לי אינדיקציה גם במקרה ואני רוצה למחוק או להעיף משהו. דבר אחרון שאני אעמוד עליו מבחינת הבדלים זה השגיאות שלי. נותן לי לפבלש, לא נותן לי לפבלש. ככה נראות השגיאות ב-Next Plus, יש לי 5 שגיאות שלא נותנות לי לעבוד בכלל, אני לא אוכל לפבלש את התהליך, יש לי warning אחד ויש לי information אחד. אני לוחץ על השגיאה אז הוא מראה לי בדיוק מה הבעיה איתו, אני אמחק אותו, יש פה כנראה איזושהי בעיה שהטריגרים שלי לא סיימתי אותם עד הסוף, אוקיי, אז אני אמחק אותם, וברגע שאני אמחק אותם, ופה יש לי איזה לינק שמחובר לאנשהו שאני לא צריך, אז אני אעיף אותו, אני אנתק את זה, וברגע שעשיתי את זה, הצבע של האייקון משתנה, זאת אומרת שיש לי רק אזהרות, אבל כל עוד זה לא אדום, אני אוכל לפבלש את התהליך. פיבלוש נראה בדיוק אותו דבר, שוב, אותם תפריטים, נראה שונה. יופי. תודה רבה על ההקשבה, ניפגש בסרטון הבא שמסביר את החידושים המגניבים שעשינו בתוך תהליך העבודה.